החלטתם להיכנס לעולם ההייטק? החלטה מצוינת, באמת. כידוע, עולם ההייטק מספק לעוסקים בו עבודה מאתגרת, מעניינת ומאוד מתגמלת. אבל יש כאן קאץ'. הלימודים וההכשרה לתחום עולים לנו עשרות אלפי שקלים. כסף שלרובנו קצת קשה להשיג. שלום, אני נריה דוד, חברת סייבר פור יו, מרכז להכשרת עובדים בתחום ההייטק. אנחנו כאן במטרה לאפשר לכם לרכוש את הכלים המקצועיים שבעזרתם תוכלו להשתלב בשוק העבודה המתפתח ביותר כיום. בעזרת מאגר עצום של קורסים תוכלו להתמקצע מהמרצים והמומחים המובילים בתחומי העיצוב, התכנות, פיתוח אפליקציות, אבטחת המידע, ניהול הרשתות וכמובן פתרונות ייעוץ בתחום הסייבר והמחשבים. והכל במחיר נגיש, ריאלי והוגן. בואו תראו איך נראית מהפכה באמת. כדי לעשות את הצעד הראשון שלכם בתחום ההייטק, כל מה שעליכם לעשות הוא ליצור קשר דרך הלינק. נתראה בפנים.